עכשיו לגמר הקלעי של המדינה ירושלים 2018, דניס ליאל מירושלים, רפאל וייזמן מבית שמש, שתי נקודות בגמר הקלעי של המדינה לליאל דניס, 5 נקודות מהעמדה השנייה, בוא נראה מה הוא יוציא. 7 9. אחת עשרה, 14 17, איזה קצב, 20, קדימה ליאל, 23 לכדור זהב, כמעט ונכנס, 23 נקודות, רפאל ויזמן הבא בתור, בואו נראה אם הוא יצליח לקחת את הגמר הזה. ליאל, רפאל, צא לדרך. 1 2 3 5 נקודות, יותר מהר. 7 9 ומהעמדה השלישית ליאל או רפאל, מי ייקח את הגמר הזה? וכפי שזה נראה, 12, והזוכה שלנו הוא ליאל דניס עם 23 נקודות, הוא הזוכה הגדול, תנו לו כפיים בבקשה.